טוב, אז בזמן שאנחנו עסוקים בחיים שלנו, מתחת לפני השטח, ממש מאחורי הקלעים של עולם האנרגיה, מתרחש קרב ענקים. קרב טכנולוגי שיקבע, פשוטו כמשמו, את העתיד של כולנו. אבל זה לא קרב עם טנקים או חיילים, אלא קרב של כימיה, של מתכות, שהכריע איך תראה רשת החשמל שלנו בעוד עשור מהיום. אז השאלה המרכזית כאן היא די פשוטה, אבל ההשלכות שלה עצומות. איזו טכנולוגיה הולכת לנצח? הבחירה הזאת בין שתי גישות כימיות שונות לסוללות תשפיע על הכל, על יציבות רשת החשמל, על מחיר החשמל שאנחנו משלמים, וכן, גם על הביטחון האנרגטי של מדינות שלמות. אז בזירה הזאת יש לנו שני מתמודדים מרכזיים. בפינה אחת יש לנו את האלוף הבלתי מעורער, ה-LFP, זו טכנולוגיה ותיקה, מוכחת, סוג של סוללת ליתיום-יון, ששולטת היום בשוק אגירת האנרגיה ביד רמה. ובפינה השנייה, המתמודד החדש, הרעב, הנטרניון. הוא מגיע עם כמה טריקים בסרבל, ובא במטרה ברורה להפוך את כל התמונה. ובניתוח שלנו אנחנו הולכים לעבור סיבוב אחרי סיבוב. נתחיל מהשורשים, מההבדל הבסיסי בחומרי הגלם, משם נעבור לקרב ראש בראש טכנולוגי, נדבר על אירוע דרמטי שעומד לטרוף את כל הקלפים ב-2027, ובסוף ננסה להבין איך כל זה ייראה בעתיד. אוקיי, אז הסיבוב הראשון הוא אולי החשוב ביותר. כדי להבין מי הולך לנצח, צריך לחזור אחורה, למקור, לאיך ואיפה כל טכנולוגיה נולדת, כי שם, עמוק באדמה, בעצם נקבע הגורל שלה. תראו, ההבדל הכי בסיסי בין השתיים הוא כמו ההבדל בין יהלום למלח. הליתיום שמשמש בסוללות LFP הוא כמו יהלום. הוא נדיר יחסית, יקר, הקריאה שלו מרוכזת בכמה מקומות בודדים בעולם, והכי חשוב, סין שולטת כמעט בכל שרשרת העיבוד שלו. זה יוצר תלות אדירה. לעומת זאת נטרן, ובכן, נטרן זה פשוט מלח. הוא נמצא בכל מקום, בים, באדמה, הוא סופר זול, ואין פה איזה נקודת כשל אחת שכולם תלויים בה. וכשמדברים על מחיר, הפער הוא פשוט לא נתפס. תסתכלו על המספר הזה. חומר הגלם הבסיסי של סוללת נטרן יכול להיות זול עד פי 100 מזה של ליתיום. פי 100. זה הבדל שיכול לשנות העשייה שלמה מהיסוד. רגע לפני שנמשיך, מושג טכני קטן אבל סופר חשוב. בתוך כל סוללה יש מעין כבישים פנימיים לחשמל. אלה רדידי מתכת דקיקים שנקראים קולטי זרם, והסוג שלהם משפיע ישירות על העלות ועל הביצועים של כל הסוללה. וזה חברים הנשק הסודי של הנטרניון. בסוללות LFP, בצד אחד חייבים להשתמש בנחושת, שהיא מתכת יקרה וכבדה. אבל בסוללות נטרניון אפשר להשתמש באלומיניום זול וקל בשני הצדדים. זה אולי נשמע כמו פרט טכני קטן, אבל זה מוריד את עלות התא בעוד 10-15%. זה המון. טוב, אז דיברנו על חומרי הגלם. עכשיו בואו נעלה לזירה ונראה איך שתי הטכנולוגיות האלה מתפקדות אחת מול השנייה בפועל, בקרב הטכני נכון להיום. אוקיי, אם נסתכל על הנתונים היבשים, אפשר לראות של-LFP עדיין יש יתרון. הוא כמו רץ מרתון מנוסה. יש לו יותר סיבולת, כלומר אורך חיים גדול יותר, והוא עדיין מצליח לאגור קצת יותר אנרגיה באותו משקל. אבל לנטרניון יש יתרונות אדירים במקומות אחרים, במיוחד בתנאי קור קיצוניים, ויש לו איזה קלף מנצח שקשור לבטיחות שעוד נדבר עליו. יתרון הסיבולת של ה-LFP הוא משמעותי, אין ספק. אנחנו מדברים על סוללה שיכולה לעבוד כמעט 20 שנה בשימוש יומיומי. מבחינה כלכלית, זה יתרון עצום, שהופך אותה לבחירה מועדפת היום ברוב הפרויקטים. אבל, ויש אבל גדול, לנטרניון יש חסרון מובנה כרגע. הוא פשוט תופס יותר מקום. זה אומר שכדי לקבל את אותה כמות אנרגיה, צריך יותר מכולות, ובעיקר הרבה יותר שטח אדמה. במקומות צפופים שבהם קרקע עם מצרך יקר, זה יכול להיות דיל ברקר. וכאן מגיעה מכת הנגדל של הנטרניון. כשממש קר בחוץ, סוללת LFP מתחילה לקפוא ומאבלת חלק ניכר מהיכולת שלה. הנטרניון, לעומת זאת, כמעט לא מושפע מהקור, ושומר על כ-90% מהקיבולת שלו. באקלים קר זה יתרון אדיר, שחוסך המון כסף על מערכות חימום יקרות ומסובכות. ועכשיו, אולי ליתרון הכי גדול של נטרניון, משהו שמשנה את כללי המשחק. אפשר לפרוק את הסוללה הזאת לגמרי עד ל-0 וולט. ובמצב הזה היא הופכת להיות בטוחה לחלוטין כמו גוש מתכת. זה אומר שאפשר לשנע אותה בלי שום סיכון לשריפה. תחשבו על זה. זה כמו לשלוח סלע בדואר במקום פצצה מתקתקת. זה מהפך לוגיסטי ובטיחותי. יפה.
ועכשיו הגיע הזמן לטוויסט בעלילה. כי יש פה אירוע חיצוני שלא קשור לכימיה או לטכנולוגיה, שעומד לטרוף את כל הקלפים ולשנות את כללי המשחק. אז ככה, במשך שנים סין נתנה לסוללות ה-LFP שלה יתרון לא הוגן. היא סבסדה את הייצוא שלהן עם החזרי מס, מה שהפך אותן לזולות יותר באופן מלאכותי בשוק העולמי. ובכן, החגיגה הזאת עומדת להיגמר. השעון מתקתק, ובקצב מהיר, תראו את ציר הזמן, בינואר 2027, ההטבה הזאת מבוטלת לחלוטין. זה יורד לאפס. המשמעות היא שהמחיר של סוללות LFP מסין פשוט הולך לקפוץ, בבת אחת. זו פצצת זמן כלכלית שכל התעשייה יודעת שהיא בדרך, וכולם מנסים להיערך אליה. אז מי המנצח, LFP או נטרניון? האמת היא שהתשובה הרבה יותר מורכבת ומעניינת מסתם נוקאוט. לא מדובר במי ינצח, אלא באיך ייראה העתיד. האסטרטגיה החכמה היא לא לבחור צד אחד, אלא לשלב כוחות. בטווח הקצר והמיידי, אין ספק ש-LFP היא עדיין הבחירה ההגיונית. היא טכנולוגיה בשלה ומוכחת. אבל במקביל, חובה להתחיל ללמוד את טכנולוגיית הנטרניון, לעשות פיילוטים, כי בטווח הארוך, העתיד שייך לשילוב חכם של שתיהן, כשכל אחת תמצא את המקום שבו היתרונות שלה הכי באים לידי ביטון. ובסופו של דבר זה הסיפור האמיתי. המטרה היא לא להכתיר מנצח אחד בקרב הזה. המטרה היא לבנות עתיד טוב יותר. עתיד שבו רשת החשמל שלנו חזקה יותר, בטוחה יותר, ובעמידה בפני זעזועים. וזה יקרה רק בזכות השילוב החכם בין שתי הטכנולוגיות המדהימות האלה.